גשם של מבצעים כבר ראינו, אבל זאת כבר סופה. 20% הנחה ללקוחות מועדון יו, או 25% הנחה ללקוחות אשראי ברשתות מגה על מאות מוצרים. כן, 20% הנחה ללקוחות מועדון יו, ו-25% הנחה ללקוחות אשראי יו. רק ב-Winter with You, תירוב של מבצעים ללקוחות מועדון יו. ורק בין 11 עד 13 בנובמבר, יו חוסך לכם כל יום מחדש.